לא חייבים להצדיק, אבל אפשר להבין, נניח, למה לנשים ולגברים בעלי משקל עודף אין ממש סיכוי לזכות בחוזה דוגמנות. אבל פחות מובן, למה סוכן ביטוח לא מעניק להם פוליסה, למה בטיסות דורשים מהם מחיר כפול על הכרטיס, למה מפלים אותם בקבלה לעבודה. האם החברה המודרנית בעצם ביטלה את הזכות להיות שמן? מעיין קרת, אשת אופנה ומנכ"לית המסלול שלך להעצמת נערות. שלום מעיין. שלום. וניצן גרין, סטודנט למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ששימשה כתובעת במשפט ציבורי מבוים נגד אפליית שמנים. שלום. שלום. היה משפט כזה? אמיתי לא, מבוים. מבוים, באיזה מסגרת? הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, כל שנה עורכת משפט מבוים. השנה זה היה בהנחייתה של דוקטור יופי תירוש, שעוסקת היא גם ישבה פה באולפן הזה ודיברה על אפליית שמנים. כן. ומה היה, כאילו, מה הייתה האשמה, מי בעצם משפט, איך זה עבד? המשפט כמובן היה על מקרה פיקטיבי, חברת תעופה פיקטיבית, דרשה מחיר כפול על דרשה כרטיס? מחיר כפול על כרטיס מנוסעים שמנים, נוסעים שמדד ה-BMI שלהם הוא מעל 35. אני וחברתי ורוניקה קרולי הצגנו את התובעים, שזה בעצם הייתה... השמנים? כן, השמנים. והם ניצחו, הפסידו? הפסידו, אבל קיבלנו דעת מיעוט. אז יש פוטנציאל לערעור. כן. יש באמת בעיה כזו של אפליית שמנים? מסתבר שכן. כן, יש אפליות של דימויי גוף, כל מיני, יש גם אפליות לפעמים לצד ההפוך של רזות מדי, אבל בטח שיש יותר אפליה לשמנים. הם לא... אתה יודע, כאילו אנשים מוצאים להם איזשהו שעיר לעזאזל, איזשהו אדם שאנחנו רואים את החולשות שלו כביכול בצורה נורא בולטת, ופשוט בוחרים... עושים שק חבטות. שק חבטות. אבל את יודעת, אני חייב להתווכח עם זה קצת. בטח. כי יש כמה תחומים שזה גם לגיטימי, שהרופא מציק לפציינט שלו כי הוא שמן, זה לגיטימי, כי להיות שמן, overweight, זה היום גורם הסיכון מספר אחד. ביטוח חיים. יכול להיות שיש חברות ביטוח חיים אומרות, הרפואה מראה לי שהסיכוי של האיש הזה להאריך ימים הוא נמוך, אני לא רוצה לעשות לו פוליסת ביטוח חיים. אפשר להתמודד עם זה? השאלה היא מה זה שמן, עד כמה. כשיש באמת אנשים שהם אוביס והם שמנים ברמה מטורפת, יכול להיות באמת שיש צורך לדאגה מתמדת. שאלה מה קורה עם האנשים שהם בין לבין, שהגוף שלהם הוא במבנה גוף מלא, ויש להם אהבה לאוכל, וזה בסדר, זה חלק קצת overweight. קצת overweight, ומה קורה כשהם באים לרופא בגלל בעיה קטנה, והרופא ישר משליך את זה על המשקל. איך הם צריכים לחיות כל הזמן עם הדימוי של איך שהם חיים, וזה באמת הנושאים שאני מתעסקת בהם במסלול שלך בסדנאות, זה כל העניין של הדימוי. סדנאות העצמה נשית לנערות, נכון? כן, כן, סדנאות של העצמה לנערות. אם יש עליי 5 קילוגרם מיותרים, לא קרה כלום. לא קרה כלום, זה מבנה גוף. ויש היום גם בעולם התעוררות בעניין הזה, גם בעולם האופנה, של כן לתת מקום לנשים מלאות יותר, עם מבני גוף שונים יותר, אבל לצערי זה עדיין מאוד נישתי. כן, יש עכשיו עמותה שנקראת אדם ומלואו, שרוצה להילחם לזכויות השמנים, ואפילו להכניס בכל החוקים שהם נגד אפליה, אפליה על רקע מין או דת או whatever, גם על רקע משקל. זה עלה במשפט? זה עלה במשפט. כיום חוקי האפליה לא מגדירים כאחת מעילות האפליה את עילת המשקל או מידות גוף. זאת אומרת, זה לא בחוק. זה לא קיים בחוק. אפשר כן לטעון גם כל מיני כבוד האדם למיניהם, אבל כאחד מהסעיפים זה לא קיים, ולדעתי אין לזה סיבה. זאת אומרת, אפליה מחמת משקל הוא לא שונה מגזע, ממין, מדת, מכל העילות האחרות שנמצאות בחוקים הללו. גם משום שהשאלה האם ההשמנה היא ניתנת לשינוי או לא ניתנת לשינוי היא שנויה במחלוקת. זאת אומרת, צריך לנפץ את זה מיתוס שכל אדם יכול לשלוט במשקל שלו בצורה מלאה, וגם משום שגם אם ניתן לשלוט במשקל זה לא משהו שראוי להפלות בגינו, זוהי בחירה, וזאת בחירה שיכולה להיות... בחירתו האישית של כל אדם, וצריך להכיר בה. מעיין, לסיום, איך אפשר להילחם באפליה האמיתית, וזה מה שעולה לנו בלב או בראש, שאנחנו רואים מישהו או מישהי שמנים, גם בבית הספר הם בדרך כלל זוכים ליחס והתעזרות. גם מההורים. אני חושב שזה עניין של חינוך בסוף. נכון, נכון, זה חינוך. זה יכולת לא לראות בן אדם וישר לשפוט אותו בשנייה הראשונה, לשפוט אותו בגלל מראה כלשהו. באמת, רגע להיות עם עצמנו, רגע להבין מה קורה לנו, לא לחפש באמת את אותו שעיר לעזאזל, אלא באמת להבין איפה אנחנו אולי
טועים בשיפוט שלנו, וזה חינוך מחדש, באמת להבין שיש הרבה סוגים של יופי, שיש הרבה אפשרויות להיראות. וזה גם תלוי גם בנו, אם בתקשורת יראו יותר אנשים עם משקל נכון, עודף, גם בתקשורת. בצורה טבעית, נכון. לא מדברים על המשקל שלהם. נכון, פשוט דוגמה, מודל לחיקוי של עוד נשים, כמו שיש את רי שגב, ויש כל מיני דוגמניות, שיהיו עוד כאלה. חברות, היה מאוד חשוב ומעניין, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה.